טוב, אז שלום לכולם, והיום אנחנו נדבר על נושא מאוד מעניין, שזה בעצם מגן דוד, לכאורה. קודם כל, אנחנו נבחן את הסמל הזה, ונבין אם הוא בכלל מגיע מהתנ"ך, או לא. נבין קודם מה הסיפור שלו. לפני זה, אנחנו נלך לפסוק בתנ"ך, מאוד מעניין. ונשאתם את סיכות מלככם ואת קיום צלמכם, כוכב אלוהיכם אשר עשיתם לכם. זאת אומרת שאלוהים אומר פה בעמוס פרק ה' פסוק 26, שבעצם הם נשאו איתם את קיום צלמכם וכוכב אלוהיכם. אוקיי, עכשיו אנחנו קודם צריכים להבין מה אומר המושג הזה קיום. מה זה קיום בכלל? אז בעצם כתוב פה, כשאני חיפשתי את המילה הזאת, אז מצאתי שקיום צלמכם הוא נקרא זחל שהוא שבתאי כוכב אלוהיכם. אפילו רבנים פרשו את זה שזה כוכב שבתאי, קיום זה כוכב שבתאי, ואנשים היו עובדים את האלילים מסוים דרך הכוכב הזה, דרך ייצוג של כוכב שבתאי. אוקיי, מעניין מאוד. אתה יודע, היום כשאנחנו מסתכלים על כל הכתות השטן שבעצם קיימות, אנחנו רואים שגם הם משתייכים לכוכב שבתאי. בעיקרון, כביכול מייחסים אליו דברים הזויים, בקיצר זה עבודה זרה. עכשיו, ידוע לנו שהם היו עובדים את כוכב שבתאי, ואם תשימו לב, יש צורה מעניינת שנמצאת על כוכב שבתאי לפי מה שטוענים. אם אתם תשימו לב, יש משושה, הקסגון, על כוכב שבתאי, כביכול צורה בעלת 6 פלאות. עכשיו זכרו שאת כוכב שבתאי עבדו אותם אלו שהיו במדבר, כן? זכרו, הכל התחיל משמה, תכף נבין לאן הכל מתקשר לאט לאט. אנחנו בעצם ננסה להבין מה זאת אותה קובייה שבעצם מתחברת לשבתאי. נראה תמונה של איך שנראה מגן דוד. עכשיו, אם אתם מסתכלים, זה מגן דוד. עכשיו, אם אתם תשימו טוב טוב, למגן דוד יש 6 קודקודים, 6 משולשים ו6 פאות. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים, איפה עוד יש 6 פאות? אפשר להכניס פה קובייה בתוך הסמל הזה. אנחנו רואים שקודם כל יש קשר ישיר בין כוכב שבתאי ספציפית, שנקרא בפסוקים במילה קיון. אנחנו רואים את הקשר הישיר, קיון לבין המגן דוד. כן, קיון זה השם התנ"כי לכוכב שבתאי. חיפשנו, מצאנו כוכב שבתאי קיון, וראינו את גם רבנים פרשנים כמו אבן עזרא שאמרו קיון זה כוכב שבתאי, שהאנשים שעובדי אלילים היו עובדים את הכוכב הזה, יותר נכון את האלילים דרך ייצוג של כוכב. זאת אומרת, יש לפעמים עובדי אלילים מקשרים בין כוכב פיזי לבין אליל כלשהו. הבנו. ואז אנחנו רואים שיש גם איזשהו כוכב בפסוקים שמיוחס לאותו קיום. איזה מין כוכב זה? ראינו שלפי הצורה של הריבוע הזה, של האקסגון הזה יותר נכון, רואים שהוא ממש מתיישב בתוך הסמל הכוכב שאנחנו מכירים את שמו כמגן דוד. נכון. עכשיו רואים בפירוש שבתוך מגן דוד יש אותה צורה בדיוק כמו לשבתאי. עכשיו בוא נראה, אולי זה רק צירוף מקרים. עכשיו
כמה משולשים יש למגן דוד? 6. אוקיי, כמה קודקודים יש פה? גם 6. כמה פאות? גם 6. מעניין. יש עוד משהו שאפשר לספור? נכון, ספרנו הכל. מאוד מעניין. עכשיו, יש לא רק זה. זה קצת בונוס, אבל יש סטניסט, אחד הגדולים בעולם, קוראים לו ליסטר קראולי. משהו שממש מייצג את הסטניזם. כן, זה התלימה. כאן אנחנו רואים, יש ספר כזה שנקרא The Book of the Law, זה ספר שהליסטר קראולי רשם. מי שרוצה יכול לבדוק מי זה הליסטר קראולי. אחד המחשבים הכי גדולים בעולם, קרא לעצמו הכי גדולים שהיו קיימים לפני 100-200 שנה בערך. הוא גם קרא לעצמו שהוא החיה 666, צורר המשיח, ויש את הסימן הזה שהוא קורא לו דתלימה, כן? אם אתם מסתכלים טוב טוב איך התלימה נופל בול על הצורה של ההקסגרם, של המגן דוד כביכול. אפשר לראות כביכול איך זה דומה מאוד זה, אבל זה ככה בקטנה, עוד צירוף מקרי מעניין. אם אנחנו מסתכלים, הסמל הזה, או יותר נכון הקסגרם, ולא מגן דוד, מורכב משני צורות שזה שני משולשים, כוכב אחד, משולש אחד כלפי, עם קודקוד כלפי מעלה, ומשולש אחד קודקוד כלפי מטה. עכשיו, זה ממש סימבולי שיש לך קודקוד כלפי מעלה וקודקוד כלפי מטה, כן? תזכרו את זה למעלה ולמטה, כן? אנחנו רואים פה עוד סימבוליזם מעניין, שזה נקרא as above so below. עכשיו אנחנו נסביר לכם מה זה. זה המנטרה של עובדי השטן, כן? כמו שלמעלה ככה גם למטה. אפשר לראות את זה על סמל בפורמט שמוצג כאן על המסך. בעיקרון זה אומר כמו שאלוהים שולט למעלה, ככה גם השטן שולט למטה. עוד סימבוליזם מעניין, כן, עכשיו גם מורכב משתי משולשים. זה מאוד מעניין שלסמל הקדוש, כן, של היהדות, הוא מורכב משש קודקודים, 6 משולשים ו6 פאות, משולש אחד כלפי מעלה ומשולש אחד כלפי מטה. עכשיו, לא רק זה, אם אנחנו מסתכלים על שטר הדולר שמוצע כאן על המסך, אנחנו יכולים לראות בעצם את הפירמידה עם עין, כן? ולהבין שאלו אנשים ששולטים בעולם. עכשיו, איפה שרשום לנו משהו בלטינית למעלה, ולמטה רשום News Ordo Scalarium, שזה אומר בעצם New Order of the Ages, והבנה לסדר עולמי חדש, וזה מובן והכל, כן? אבל אם אנחנו לוקחים, כן? ואנחנו מעבירים מאות לאות, כן? את הצורה של המגן דוד, בעצם נוצר כאן מילה מאוד מעניינת, מייסון. זה מאוד מעניין איך מייסון, כן? עכשיו, אם אתם תשימו לב, בצורה שמופיעה בעיגול, הרי יש את העיגול הראשון ויש את העיגול השני, אנחנו רואים איזה נשר עם שני כנפיים, ומעליו אנחנו רואים עוד צורה מעניינת. איזה קשר יש לאלומינטי ולמגן דוד, כן? כוכב קיון, וזה לא צירוף מקרים שפתאום אתה עושה מגן דוד ויוצר לך מייסון. כפי שאנחנו יכולים לראות, אז לא רק כל הצירופי מקרים ההזויים האלו, וגם ה-666 והסימבוליזם עם המשולש. עכשיו, אני רוצה שתיקח את סמל של הבונים החופשיים עם המחוגה והסרגל, ותשים אותו על המגן דוד. מה יוצא לך? הם יושבים בול אחד על השני. אתה שם לב?